החנות פתוחה. העולם הזה כמו חנות. היום אומרים חנויות גדולות, קניון, קניון, וואו וואו, קניון, יושב על דונם, שתי דונם, קניון. רבי עקיבא אומר, כל העולם קניון, החנות פתוחה. סע, לאן שאתה רוצה, תקנה מה שאתה רוצה, אין בעיה. החנווני מקיף, נותן בהקפה, תיקח, תקנה את זה, אין בעיה. אבל תדע, הפנקס פתוח, ביד כותבת. אתם יודעים, כשיוצאים בסוף, בקניון, חייבים לעבור דרך הקופה לשלם. כולם ישלמו בסוף. כל אחד יש לו סוף אחר, אחד מוקדם, אחד מוחר, ויש סוף. ומשלמים. ועד שמשלמים, אז יש לקדוש ברוך הוא גבאים. והם מחזירים תדיר בכל יום. כל יום מקבלים שליחות ללכת לפקוד את החייבים. לאחד באים, מכניסים לו מחלה, לשני וירוס, לזה שפעת, זה נופל, זה מתגרדע, זה ככה, זה ככה, זה פתאום עולה לו החשמל באלף שקל, זה לא מבין מה צריך לעמוד בתור בעירייה, ארנונה מה פתאום התנפלה עליו, בטבעת הדואר יש לו גמח, גז, מים, חשמל, בעיות, צרות, מה הוא יעשה? זה גבאים, יש גבאים. השכנים פתאום מתלוננים עליו, זה פה נתקע בעבודה, שם נתקע לו אוטו. זה גבאים, יש גבאים, באים לגבות. אבל בקטנות, ככה, תפטפים לו פה טיפה, פה טיפה, פה טיפה. תזכורת, אתה בעל חוב, אתה בעל חוב, אתה בעל חוב, אתה חייב. תבדוק את החשבונות, תסתכל, הריבית, עולה, צמודה, שים לב. צמוד ליוקר המחיה, שים לב, אבל בן אדם לא מסתכל, לא מסתכל, איי איי איי. היה אחד, פעם אחת התייאש כבר מטבעת הדואר. מה פירוש? אמר, תשמע, זה לא הטבע של פעם. הטבעות של פעם, הייתי מקבל מכתבים, קרובים שולחים מכתב, פעם היום משתמשים במכתבים הרבה, לא היה שימוש בטלפון כמו היום, פלאפון, פלדו, פלטלת, כל הפלאים, לא היה דברים כאלה. בן אדם היום מקבל מכתבים. ראש השנה מפוצץ הטבע בשנות טובות, עם פיזור של כסף, עם פרחים, אז הם מחכים לראות מי השנה שלח. היום לא מקבלים שנה טובה אחת. רק אם יש לך פקס, שולחים לך עתק סטנדרטי, מהמשרד פלוני, משרד של... מי שחי ממך, שולח לך פקס, שנה טובה. אז הוא החליט, זה לא הטבע של פעם, אמר, אני ברוגז עם הטבע. מה זה ברוגז עם הטבע? הוא אומר, תשמע, כל פעם שאני פותח, רק צרות, או חובות, או משכנתה, או מים, או חשמל, או גז, או טלפון, רק חובות, רק כסף, תביא. טבע תובענית. אמר, אני עושה את הברוגז, אני לא פותח את הטבע. טוב, החליט שהוא יותר לא יסתכל בטבע. אחרי כמה ימים הוא עולה במדרגות, בשריקות, מבסוט. השכן רואה אותו צוחק ומבסוט, והרווחת משהו. היום צלצל אליי אחד, אמר לי, אמנון, היום אל תשלח לו אותו. אמרתי לו, למה? אמר, אני שלחתי לו אותו. אמרתי לו, אז מה? הוא אומר, הפרס כבר אצלי, אז חבל שתשלח. אני לא שולע, גם מלעדר. אבל אני רוצה רק שתדעו, בראשו של דבר, שמח זה לא אותו, זה פאי, זה לא... מה פתאום שורק? שורק כל יום, שורק במדרגות? כשהוא עובר את הטבע, רואה הכל מפוצץ, לא מתייחס, ברוגז עם הטבע. השכן שאל אותו, תגיד לי, מה, איך אתה נהיית שמח בתקופה האחרונה?
אמר לו, תשמע, זה תיבת פנדורה, רק צרות יש שם, רק מה, מי צריך את זה? לא מתייחס. אמר לו, מה אתה אומר? ומאז נהיה לך שמחה? הוא אומר, בטח, כל יום, פעם הייתי עולה מדרגה, עכשיו שתיים אני עולה. אמר לו, אתה יודע מה? גם אני אעשה כך. ברוגז. אמר לטבע, ברוגז, נגמר. אחרי כמה ימים, כל הבניין עולים. טוב, השמחה לקחה 3 חודשים, אחרי זה ניידות הקיפו את כל הבניין. למה? שלחו מכתבים וצו לפני ועיקולים והכל, ולא התייחסו. עד שבאו, לקחו את כולם, הכניסו אותם למסגרת. בן אדם הולך בחיים, חושב בחיים, זה ככה, שורק, מבסוט. אין בורא, אין גבאים, אין בטיח. עד שיום אחד, פתאום שומעים את האמבולנס, וואו, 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 וואו. מה קרה? בחור צעיר. עכשיו האמבולנס שורק. קודם הוא שרק. פירושו של דבר, אי אפשר להתחמק מזה. למה? הגבאים מחזירים תדיר בכל יום, ויש להם על מה שיסמוכו. אנחנו מתלכים בעולם כאילו לית דין ולית דיין ולית עולם אוחרן. כאילו אין דין ואין דיין ואין עולם הבא. לא, לתיילים, מה שאתה יכול להרוויח, תרוויח, ועזוב את השאר לאחר כך. לפנסיה. כן. אז צריך לדעת יהודים יקרים, זה לא כך. לא כך. ואומר רבי עקיבא, דעו לכם, נפרעים מן האדם בין מדעתו ובין שלא מדעתו, בין אם הוא יודע על מה נפרעים ממנו ובין אם הוא לא יודע על מה נפרעים ממנו. נפרעים ממנו. בדין דין אמת. הדין דין אמת. הקדוש ברוך הוא לא עושה עוול במשפט. הדין דין אמת. בכל מתוקן לסעודה, דהיינו לאחרית הימים, כשאדם ייפטר מן העולם ויצטרך להגיע לעולם האמת, ששם נקרא העולם ההוא עולם מתוקן לסעודה. איך אדם יכול להתעלם ממצבו? כמה תזכורות בן אדם צריך לקבל עד שיבין שבעצם יש מנהיג לברואים, והוא יצטרך לתת דין וחשבון על כל דבר ודבר. אתה דוחה יום, דוחה יומיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, 10, 20 שנה. אבל ככל שאתה מצליח לדחות, תדע לך שכל רגע עלול להפתיע אותך הגבאי הראשון. אין דבר כזה לעלות בשריקה לאורך זמן. אין דבר כזה. לכן כל אדם צריך לעשות חשבון נפש ולהתבונן ולראות מה היחס שלו לבין אלוקיו? מה ההתחייבויות שלו? מה הוא עושה? מה הוא עדיין חסר בשביל לתקן? אוי לו לאותו מסכן שלא זוכה לחיות בחשבון נפש, מחי חיים ללא בדיקה, ללא חשבון. אדם כזה מסכן. כי כשיגיע אליו החשבון עם כל התוספות, לפעמים כבר מאוחר. הרבה ינסו, הרבה ישתדלו אולי בעבורו, אבל לפעמים זה כבר לא עוזר. משאלת השאלה, למה צריך להגיע לדבר כזה? למה לחכות ולמה להמתין? ובפרט אני מדבר על אלה שהיו בראש השנה בבית הכנסת, ומן הסתם הרהרו בתשובה. מן הסתם הבינו את המורה של היום הגדול הזה. הנה, חודש וחצי אחרי, כל אחד יסתכל על עצמו עכשיו במשך 10 שניות, ויראה אם הוא שונה בתכלית משנה שעברה או לא. אם הוא לא השתנה, אחת משתיים. או שהוא לא צריך להשתנות, כי הוא צדיק. או שהוא לא השתנה,
למה? כי הוא לא חזר בתשובה. אם הוא לא חזר בתשובה, מובן. אבל אם הוא סובר שהוא לא צריך להשתנות, הוא שקרן. שאין אנו עזי פנים, וכשעורף לומר לפניך צדיקים, אנחנו ולא חטאנו. אבל חטאנו, עווינו, פשענו, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי וכו'. מאלף ועתיו. מאלף ועתיו. נוזך אדם יכול לתלך בעולם הזה, בשנה אחר שנה נותנים לו את הצ'אנס, והוא לא משתנה. אז במה יבוא בטענה ויגיד, למה זה קרה לי?